למה שוב מדברים על להפציץ באיראן? הנפש שלי על 0% סוללה. הנפש שלי צריכה דחוף להתחבר למטען, לראות פרקים של בואו לאכול איתי, ולשלוח לחברה הודעות קוליות של 5 דקות. רק כדי להשתקם מכל מה שקרה כאן בשנה האחרונה עם איראן. אני לא רוצה לשמוע את השם איראן יותר. חבל שאי אפשר לעשות בלוק למדינה. גם למה שנצא למלחמה עם איראן, אם הרגע היינו במלחמה עם איראן והפסדנו? משהו השתנה? צה"ל הצליח לפתח דרקון, יורק אש, בטכנולוגיית פארק היורה? כל עוד אין דרקון, לא לדבר איתי. ואני מבינה שיש אנשים שחושבים שזה הדבר הנכון לצאת למלחמה עם איראן. ביבי, אם אתה רוצה לצאת למלחמה עם איראן, תעשה את זה באופן פרטי, זה לא קשור אלינו. זה לא קשור אלינו, תפתח הדסטארט, תגייס כסף, תציע תשורות שוות, תציע ברכה ליום הולדת ממך בוואטסאפ, 1,500 שקל אני משלמת על זה. באמת. תציע סשן טיפול עם פסיכולוגית הילדים שרה נתניהו, וואו, 3,000 שקל, אני משלמת את זה. תקנו פצצות, תקנו מטוסים, ותפציצו באיראן באופן עצמאי, בלי קשר לכל שאר מדינת ישראל. לנו יש טקטיקה אחרת להתמודד עם איראן, כי האופציה הצבאית obviously לא עובדת. צריך דרך דיפלומטית. צריך להתחיל להגיב להם על כל סטורי, אימוג'י צוחק, מהממת, איזה יפה את איראן, יואו, איך יפה לך להיות שיט או שיקית. חנופה, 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 זה ככה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה לא יעבוד בכוח. או כמובן אם צה"ל כן יצליח לפתח דרקון, שאז תזיינו אותם.